וכן אותה פעם, הנהי שנשארו גם כמקל מבחינת חגס מהעליון, אומר במקום מגע כבחינת חגס, לכן עכשיו אני מחלק לשתי פרקים, וקוראים לילה שמבחינות לחלל לכולם היה בחינה אחת. איזה בחינה נהי? אפילו לשביס מילאים. מה הוא רוצה לקלט? באמת כאן שאלה. מקודם אומר 4 מידות שלמות, וכך 6, וכך 9. אז אני אומר כך, מקודם שוט הייל השגה גדולה, והנה 4 בחינות ליותר לא היו יכולים להבחין בהם. מבינים יותר, ועוד בחינות להבין. מבין עוד יותר, אז מקבל מוכל גם של להבין אישה. זה משל גשמי, אשר לומדים. לאחר ששליש נלאים דנהי עלו, וקיב להניע אלה פנת חגת, גם שהם באים למטה, שגם למטה אני מרגיש עכשיו יש פנת חגת. לכן הוא עכשיו יש 2 פרקים, 2 חלקים, מכם שאלו היה כל אחד. מה זה מוחשים? שיתקפו תקן ללמוד, שיש יותר הרגשה, יותר הבנה בתחתן. אין נגלקה, עכשיו בעובר, עניין קל של נהי בחגה, עוד הבדל, אני מפנות לשני פרקים, הנמשך וכוח עלית המטרית למעלה ששיש נלן עלו חגה. ואל תיוניק אתה זרעתם בעיבור מבחינת בת שנשאר בנהי אך עלית בהפיקום חגת. זה שנשארו יש להפסין בית החלות. מדוע שהיה כל הגיעים הבחנו הפיקן אלוהים גם תנאי למטה ופיקן אלוהים עלו. איזה מדרגה יותר גדולה אני חושב? אני שואל. אם שמח שלמה, אם היה נהי שלמים, היי מדרגה גדולה נהי, הוא עכשיו שנהי עלו, נשאר רק בית פרקים, זה מדרגה יותר גדולה, לא, אני שואל. יותר קטנה. ומדוע אני אומר יותר גדולה, אני שואל. וקודם שלה לנו מה להבחין, הכל היה נהי. שיר אחת, כי המשהו שלה נקרא נהי, וששנמצאים, נתתון לכן, יש פנה אחת, אין מעלה. מה עשיתי אחתך? אם כן, אני לא אומר שנשאר, לא נשאר, הכל אותו דבר, אפילו שנשאר אותו דבר. מה עשיתי אחתך? ששישין להם עלו נהי, וקיבלו עוד החגת. כבר יש בנהי עוד החגת למעלה. מנהי, יש כבוימני של עצמם. גם הנהי שנשאר למטה, כבר נמחים שם שיש פנת חגת. נמצא שנשאר פרש הדבר, כמו שלמעלה הנהי נכלו בחגת, אז אני שנשאר למטה, גם כן נמחים אותה לשלי פיקטו חגת נהי. מה זה שנשארו? אלה שנשארו, גם כאן לא שנאמר שנשאר בית פרקים. היות שהם עלו וקבלי בחגת, אני אומר, אלה שנשארו, גם כאן הם מבחין בין שני פיקים שיש לחגת נהי. ואל כיוניק שמתו ואל כי. ואל כיוניק התזר מפנבק שנשאר בנהי, אך לי בית פרקים לחגת למעלה. וזה שנשאר שנשאר דל פין שנצחות, שפרקם צועם נקרא פרint חגת, ופרקם נהי דזרת.
אלו אומר שיש לחשוף מים גם פניקרים סעי של הנהי, שהם שפתת נטפת בכל היסוד. בשביל מה אני צריך לחשוב קרים סעי? כי משום באים כל ההוראות, לכן אני מוכרח לומר. כיס בזה שאני אומר שלזה בו יש לו נצחות, יש לו גם קרים סעי שאני מכנה אותו לפרט ביסוד. מבחינת זו, שלא יניקה נבחינת אמר, תצפי. עכשיו, מה מפרקן אליין? אומנם, הפיקן דנצחות עליונים דריך, שעלו בנעש לחגה, אין הזרת מקבל מן עתקים. אבל אחר כך, כן מקבל איתם. אתם רואים מה שווים. אבל אחר כך כן מקבלים. מדוע לא מקבלים? כי הם נבחנים פני גרדן הידריך, שאין מקבל אותם אלא יד. כל מקום מה שאמרתם בעד גרדות הוא מקבל מהם, אני מבחין בעוד בחינה. דהיינו, אלה שהלך לדעתו, אף מדבר בדיבור. אלה שלח לידתו, יונק מהם באמצעות אבבים וסדרדדים, ממי? משליש לילי. שסוף כל סוף, שמה שמטבל למטה נקרא נהי, ונהי נקרא את הספירת שיומר, מסר השיום עלו יכול להיות עם הנפש. איך הם מקבלים רוח אמיתי. ולמעלה מטאבו אין למשין קשר כל השור שמטאבו למטה כי דגמת זה ודיקודים שקיבל השור שלהם מלמטה מטאבו קטע דעת אבל הם שאלו להיא אלה שאלו למעלה אם האלה היא שאלו למעלה הוא יונק אותו מסות הדברים כדגמת הם יונק את הבן ואחר מאותו תשוב למקומו ואולי ביורד. אבל בגדתו בשעת מוכן, לחייניקה, וקבל אותם עצמם, בלי צורך שבעבדים, מה שזה ידבר, מה זה התלבשות. צריכים להתחיל אותה פעם, או פנימי, או תנון. מה כתוב בוטנין? או פנימי. פרק אמצעו דנצר דריך נכפלו ונעש לבית מילות שלנו. שם חסת נצר, קו ימין. פרק אמצעו דהות נכפל ונעשה פירה והות. פרקתן דנצר פרק ליסוד. ששכחת תפרת חוכמה. בסוד בזה. מהו שואל זה? יש לו בנהית לדבר אמת. והנה יש כמה דבריו שמיות שונות, זה למד. ולכן, צריכים להבין הדברים במקורייתם. בסדר. אחת, תחילה צריכים להבין לא מתחלתם תלתילי משלישה. איפה התחיל התחלקות הזאת? רק לא למדנו גמשלישים, כאילו עכשיו מתחילים לדבר גמשלישים. שעל זה הוא שואל, מי הוא הגוהם לתלתות זה? ב' למדנו בהתגדלות, מתחלקנו 2-2. 3 מדוע שמתחלקנו 2-2 כאילו יוצא, אין ברירה אחרת. ומה הוא שואל? והשם חייב פגעת, מצאנו בית פיקן ליעלם, מה השקם? היא לחגת, רק פיקן לבד. מה השאלה? אם אני מחלק 2 יוצא כאן, מה השאלה שלו? גימוי שואל,
בכלל לא ממצאנו רק בית תיק לנצחה דרגת לגמרי יסוד. זה באמת קושיה. אם אנו אומרים שהשישן אליו עולם, דנהי איפה יסוד. אם כן יש כאן ג' שאלות. אחת, מה ראש תעשו? ב', מדוע מתחלתם 2-2, שזה צריך לעלות בו את הצורה, שם נשארת אחת, ומנצחות עלו אחת. לעניין, על זה רוצים להוסיף גם מוסיף טעם, אבל זה לא קושיה. גישה שלישית, אם היא עולים, מדוע יסוד למה לבן קושיה. שאלה רביעית, למדנו, תפארת חוכמה, מה הקשר? יסוד בינה, מה הקשר? כי כמה שאלות יש כאן, אחד ראש תעשו, ב' מתחלתם 2-2, ג' מדוע אני עולה יסוד לעלה, ד' מה אני שתפארת שהמיישם לכו, מה בליסוד בבינה? יש כאן 4 שאלות? נראה. הנה, אם יתחלת את הבק לשישה שלישים, הוא פשוט. הוא מסיבת הורדת תדתו מניים, עשו את הפרפילן למדרגה, עשו אלמני לחגת, חגת לחבר. כי בשעה שאין שומע לחגת מי, שחגת מאיר בקרן וגלגלתה, ונהי מאיר בקרן דניים. מדוע לא יותר? בטעם שיש לפרפילת הבניים, אמרתי דחף לחץ. ועל כי יש הולכים לזה, אמפים, גובי לראש חגתי דורות, בחבת רגל דקה, מקום כגלת בניים. ונמצא שריר מלובש בקרן, מלובש בחגת וגם קשה, זה לא מהשבוע, אבל מלובש בקרן דחבת, אז כאן רבה נפשרת לקרמש חגת השם אור צריכים לפרש, והנפש מאיר בקרם, בנעים, אני כחגת גם כן מחנמות השם האור נהי, את השם כן. אבל בעת שכונני חדשים, הייתי עוד מנה מכוח החדש המגיע שם, עד איזה בקפשה, הפגע לפרט לשעתו, הנה הודיעו אותנו שם הפנת ראש. ואני יודע, אז שהנביא אותו אנשים מפרבי בכלי היות העליון, שהוא הכלי שהוא הימיים מקודם עוד החגת, ואור שעמד מקודם, שאני כחגת יורד אתה למקום שמח שהימיים מקודם אור הנהי. אני כאור הרוח, עכשיו, הנפש, קודם במקום שמע אור הנהי, שמע של אור הרוח, להיות מחדש. הרי שרגת נעשה לראש, כדי שמע, וננעש שרגת רוח, שומענו, מה תשובה? נראה לה. אומנם, אי אפשר לחגת שדבי שכאלה דריח. אומנם שכל החגת יתהפך לפני כלב נשם ראש. מדוע? כשזה הכלל, כל ראש צריך להיות למעלה מכל מסך. אלא שמסך משמש בו ממטה למעלה. בסדר, זה בטוב מאוד. לפי כך. השלישים התחתונים בחגת, שהם כבר נמצאים למטה ממסך, אין יכולים לעלות ראש מאוד מכאן. אנחנו דיברנו, וכאלה גלגלת בניים, וכאלה גלגלת, וכאלה דקטר, וכאלה דקחה, המחכני כאלה דחבת, שמשהו לא דחגת, הייתי מטריש, מה הוא אומר? ברור השאלה? עוד,
also Majoran hier, die kennen da nein. Nimmt sie hem gegalt, hem war nein, ich habe recht lassen, aber was normal. Warum? מה תלתה שבשנה אותך? בצעם הדבר נבהלה. כשבאית הייתו בניים, שמאוד נתקללה בכל ספירה, ונאז שונה פנקס בו כלודה. הנה אז נתקל גם כן כל ספירה, וגם משלישת פשטה. For svirken mes. Vi kan nifkham yamke. Shall I hit tal pnetanai shbezasvatahem. Bote ahab mechit slamadriga. Klomar pnetamakadot madagalamat. Maktovka. Shmalchu talta b'chol sfira. בועט שחב בחיסמת מדרגה מפנת המסדות המדרגה למט. הוא מסלקה מה שלמדנו מקודם באופן כללי שיש לחבת רגעת בכלים. הוא מוסיף שיש לנו 10 ספירות שבכל ספירה יצא אני מחבת ספירות ונמשרה. עוד הפעם. מה שלמדנו באופן כללי שהיה חבת חגת בכלים וחגת נידורות ושואל שאלה מדוע רק חבת חגת עלו 2/3 מימים עוד חגת ושנתתו נשארו זה מתרס היה עניין הידתו עליהם שאמר נתקלה בכל ספירה ונאז לקרסלו in Orden falken gam ki kol sfira lege mishlishem. Kol sfira kilemes, mekan ifke gam ken. Shallah il tzilipne tzanayin shebeit sfiratem shenem eis asfir pratiyem. מבחינת המסר דות המדרגה למט. ושלו מחבדו ראש לתוך, חבר תוך לסוף, חבדו סוף לבא מדרגה. כלי דעת השין אחת, בדיב היינו אלה מחוז למטה, שנהיד את הסמדות צריכים לבטא כזה תורכות. אחת, ונהי, ששתחתון אותו דבר. ברור? שאם נשאלו במדרג 2/3, גלגלת ונעים, ששתחתון חסר. נשאל במדרג גלגלת ונעים ונקווניים, וחת חסר. או שום חבת רגז נשאל במדרג חסר. הכל אותם כוונה. כמה יש? נמצאים כן. אז חבת הגדות הספירה למעלה ממסך תזרניים. תמיד בכל ספירה אני אומר, שני שערה, 2/3, ושליש אחד חסר. והתמידות הספירה כבר נמצא ממצחה למטה. זה פשוט, ברור? מה הלאה? וכאן, מהסדר הזה, באו כל הבחנות שיהיה בכל ספירה הגמיתיש משלו. שבי 3 מיליונים של כל ספירה שהם גלת ונעים חבת רגס הפחתים שבספירה נבחנים שליקים ממסך. ורשישתנו שבו קטנים מכל ספירה מצמצמים. כאן פשוט. לא העיקר כדי משהו מקוס. אומנם. יש כאן עוד הבחן בין הספירות וחגת הספירות הלהי. מה פתאום? כי בנהי נמצאים על יסד תואל לתארת 30 מיליונים שבהם. ומתאר שבין סוד הנקודים הנבחנים כולם לפת נידק נסתיים המסף שם בשימת אפרת
שפי דרם דנקודם, טעם שני בהשאר. נמצא כבר גם הגדנו אלו, שהם גם כלמטה מסך, ואין שם רק, כמי פרקם גם רשם, כימי מטה. לגעת לכך. כל נרמה שהוא אומר, והכתב של שיילו. הוא בא ואומר לנו, דבר חדש. מה שאמרנו, שיש שתי שלישים גגלת ונעים, בחבת חגס, צריך להיות שתי שלישים למעלה מהמסך, והיא גם כן, not לנו חוק. היות שהספירות, המדרגות, הולכים לפי הקו של פרצב הפנימי, אני כקטע דעת, והיות בקטע דעת לומדנו, שהשליש נראים, ונהי דעת, היילם תיקן קווים, היילם מעלה ממסך, מדוע? היות שגרדנו קודם, שכל ראשים שהיה שם, אנו למדנו מאותם שעומדים למעלה בשליש נמצאים דנהי דעת. אילי זאת, אין יותר משליש עלו למעלה ממסך, פרש הדבר. לא שאני אומר שאצלם נקידם לא יחבת רגעת. ממי ובא לגרדנו קודם, שיהיה שתיקן קווים, היי צמצום בית, היי של חבת רגעת, אלא מה? כל החבת רגעת של עצמם, בערך מה שהם מרבישים לנהידעה, אין יותר משליש נראים. כי זה שני דברים, אותה פעם. הם שלם עצמם חבת רגעת. הם של עצמם ראש הכתר, ראש דברימה, נגיד יסות למעלה. אבל היות שאני מדבר בערך מה שמרבישים לנהידה, הם בהרלידת או הלביש לא יותר משליש נראים, וזה נעשה חוק שאני חושב ונהי שליש נראים. עכשיו, במחגת. אין שום דבר. וזה נראה מה שמחלה. זה נולד לנו, הוא שאחרת. נגיד בחגת, אין בכלל סמסבית אם אנחנו מדרפן שכנגד. עלי בדם אנחנו לומדים כך, חוץ המשהו, שמנבט. ויעלתם זה לא לומדים כך, אנחנו לומדים מה שיצא עקים בפרצופים של עצמם, מנבט, וכל המגבלות שאני לומד עליהם, ותהי שתויצא זרמת מסור זו וזו. לא שעה, גם בוכה. Ha? Wat je woord. Nou. In je daar is היוש לבעצים סנבט, המדרגן את חלקה על 3 חלקים, 2 חלקים גלת ואמר משבה מדרגה, בשתי שחלקה של הבא מדרגה. כי משלישים זה לא לחיוב, השתי שתיים נשארו, בשתי שחלקה של הבא מדרגה. כך הוא אומר. אז זה אנחנו מבינים טוב מאוד. אם אנחנו אומרים חגת, נראה באופן כללי, חסר נהידי כלים וגרדות. וכן, מה יהיה גדלות, שבה שליש תחתון, יש לנו נהידי כלים, ויהיה לנו גרדות. כן, לפי מה שהוא מבאר עכשיו, שרק 2/3 עולים מקבלים גדלות, ממשיכתנו לא הולך. נמצא הגימו שלישים שנתחלקו, גימו שלישים נשאר וגימו שלישים. ואיך יש לנו אחר כך
Diese Kinder Gardorot. ברור השאלה שאני שואל לו. בכל זה. הוא אומר, שלישי נמשך מזה ששני שלישים גלגלת בעיניים נשאר במדרגה, בחלק השליש יצא לבא במדרגה. לכן אין יותר בבת. קשה נהידי כלים וגרדרות. ובית גדלות שמקבל פנת גרדרות תשמע שיגיד הוא אומר שרק שני שליש נילין עולים ושליש תחתן תחגת לא עולה. מה אם יש להם נהידקל מגרדות שנגיד שיש להם נשמע ואם יותר בכפי שיילה מקודם. כל השאלה הוא לא מכאן התשובה. התשובה במקום אחר שעליון נותן נהי חדשים ולשם את המדרגה. ברור? זה נקרא שעליון נותן. ואתה זיווה כפשק, התחת מקבל נהיד עליון. היה צריכים ללמוד. הלאה, לא הלאה, אמנם. זה נקרא נהי חדשים מה שכתוב כאן? מה? זה נקרא נהי חדשים מה שהוא מזכיר פה? בטור א' הוא אומר נהי חדשים. כן, מוכרם לומר. אחרת מה כבר יש? יש הבחן בספיר דחגה ששם לומדנו. יש גגלת בנאים וחף לבר מדרגה לנהי. בנהי נמצא על ידי דתאה לתר 3 מיליונים שבהם. מדוע? ששם היה פחות מגגלת בנאים, גם שם היה גגלת בנאים. שמעמיך, גם שם היה גגלת בנאים. מדוע הוא אומר שאין שם רק 3 מיליונים? מה פתאום? מלביאל, הוא מטעם, שבשם סיודנו קודם, הנבחנים כולם לפרט מידעת, הסתם שום בשם התפארת, שפד העבבים הדין קודם. מה כתוב כאן? לומדנו שיצא עולמת קודם, גימוריישים, ישות, כתר, עברימה, לכל אחת ואחת היה גלגלת בנאים, 2 שלישים, ואחת יוצא לבר המדרגה. אחת בישות היה בכתר, אחת בכתר היה בעברימה, חבדרים היה בזעדי נקודים, וכולם היה גלגלת בנאים, 2 שלישים, ואחת וששעת יורת למטה. מדוע הוא אומר רק 3 מיליונים? בא ואומר לו, היות שיש השיר דנקודים נבחנים כולם לפרץ ונהידק. מה הפרשה? ואלה מילים. אנו למדנו עוד שלמדתם את צבא דסך נקרא נהידק. היות שלמדתם את צבא דנקודי דסך שיוד המלת הכלים רקנים של פרץ ונהידק והתחלתם לראש תוספו. הראש מרביש משיסני לעידי נהידק והתור שליש נמצאים ואני לשין קטעים והיה מאירים
ב' לאחר שהיא ראשון במסיף שני שניצר ושם ג' לאחר שניצר ושם אומרים איפה ניצר רק בזד בינה לא בגרד בינה היינו זד בינה דראש זד בינה דתוך זד בינה דסוף היינו חב דראש חב דתוך וחב דסוף נמצא שיצא אחר כך אוהלם הנקודים יצא גם על הסדר הזה חב דראש וחב דראש יורד לתוך ואומרים שם באופן כללי שהגלת וניים באופן כללי שבראש והגלת וניים באופן כללי ואומר נשבה גוף וחב דגוב יוצא לבר מדרי אז הוא אומר היות שאוהלם הנקודים ונקודת דסאי באו לתקן תמיד לכן איננו מסתכלים על פעולתם שיהיה בגרד נקודים גלת וניים כל אחת 2/3 באופן כללי לגרד נקודים יש תקן קווים והיות שהם הלבישו את השליש נלעים ונהידק מה שכן שליש נמצאים כבר שייך בזד הנקודים לכן לומדים איזה פעולה שעשו בנהידק בערך עצמם נקודים כאן נהידק נמצא בנהידק היה תקן קווים מתוקן רק לשני להם אסמר זה הוא רוצה לומר שכל פנים מקל מבחין שכנגד אז לומדים שכל הפניהים שכל מדרגה לקבל מבחין שכנגד בנהידק שאין תקן קווים ורק 1/3 לבולמה וגם תיכון לבין רק מה יהיה קשה מדוע הם חושב לפני שכנגדו מדוע בחגס לחושב לפני שכנגדו ברגש למעלה בצד בכלל לא היה תקן קווים לא היה הקניין הקו אחד כאן אפשר יכולים לתרס מה שאנחנו אומרים חגס לומדים רק מה שיצא אחר כך מאחר כך הצמצום ב' אבל קשה ואני עוד לא מתאר את זה אבל השאלה תגיד אותה פעם יש כמה הפן צריכים להתחיל 1000 למ"ז תורבית בזה תמיד כל העניין הזה מה שאומר כאן קשה להבין הוא מסביר לנו שבחגת יש לנו 2/3 כגלת וניים והחב יוצא לחוץ מבינים טוב מאוד מה שאין כן ונהי אין לנו יותר בשליש אחד מה פירוש שליש אחד אין לנו יותר יש גלגלת וניים דגמת חגת או אין לא היה צמצום שלישי אז אנו מוכרחים לומר שגם בנהי שיש גלגלת וניים ומדוע הוא חושב זה לשליש אחד זה קשה במקום אחר הוא אומר שהבדל בין עולם הנקודים ועולם האצילות עולם הנקודים נקרא פנת נקבה יש לו קרן מצאי רק ושכשני לעין בנהי מה שאין כעולם האצילות הוא פנת זכר פנת מה נעשה
תיקן קווין גם בשליש אמצעים. הוא מסביר לנו עתה היות שיגלת בניים דייסות מגילו מדברים מתחילים לדבר מראש הבית מככתר וראש הגימל הבבימה שהם יוצאים יגלת בניים להיות תיקן ארבעה כחובץ חסד והיות שהם מלבישים מהשליש ליין נהידעת אחר היות שהגלת בניים שלהם מלביש מהשליש ליין נהידעת נמצא שנעת תיקן קר מצאי בנהידעת ולסעוד כל בחינה מקבל מבחינה שכנגדו מבחינה נהי נקודי שבחינה שכנגדו נהידעת יש להם קו אמצעי רק בסיסים אליים מה השנקים ולמצים שגם זון עד התיקן קווים והם מרגישים מהשיש נמצאים בנהידעת לכן לומדים שברגע מצלידה דוגמה זה נהידה זרענפי יש נקרא שני שליש מה אני רואה אלה מיות רגע גלת בניים שני שליש מצליחים לומר בערך עצמם רק מה שהם מרגישים פני שכנגדו בנהי וכל פני מכאן פני שכנגדו נים יוצא לנו שבנהי שכל אחת ואחת מבחינים אותה חנה שישנם בנהידעת וזה יצאים לומר שבחגת בכל מדרי בכלל אין צמצום בית ותעצים שכנגד בק בחגת לא היה שם צמצום ולא אומר זה אפשר לומר אפשר לתרץ לחושב איפה שיש בחינה שכנגדו אנחנו לא מבחינה שכנגדו אבל הגף אישן בחינה שכנגדו בחינה שכנגדו הם לומדים שהגף יש שמן בית אישן צמצום הכל מה שלומדים בשביל בית בארזול שצריך לצאת לכן אין שום פרשלג דבר למעלה מצב ודש יכול לומר חשת שלישים אז יכול שרק הם בערך עצמם בערך רק יש לגלת עליי ולקחת את הרץ מדוע הוא אומר שבהגס יש שני שלישים הייני גלת בניים הכחב יצא לחוץ ובנהי הוא אומר יש לנו רק שליש ושני שלישים בעצם לחוץ זהו הסיבה שבחגת עלו לראש דרך שני שלישים רק שלישים קטעים לחגת נשארו ונהי עלו שלישים אליים רק שלישים לא יש להם מתוקנים בתיקון קבלים כך הוא אומר על זה אני שואל לפנים אומנו אני מטבטם הדבר אני מטבט פעם בטעם הדבר מדוע אני אומר משום שליש אחת ובחגת שני שלישים עלו וטעם הדבר הוא כבית אני אתת את הבניים שאמרו נתקללה בכל ספירה נת בשולת נקפסלו כנודע הנה אז נתקלקה גם כן כל ספירה דגים משלישים גוש תופסו
זאת אומרת, כמו שלמד באופן כללי יש 10 ספירות, וגלת והמשערה, וחב יוצא לבעל מדרגה. כך אני לומד עכשיו בכל ספירה באופן פרטי. 2/3 נשארו, ו6 יצא לבעל מדרגה. ומכן נבחן, גם כן, שאל הייתה לבחינת ענן שבין ספירותיהם באופן פרטי, והוא את אחד מחוץ למדרגה, כלומר, מבחינת המסע דעות המדרגה למטה. כבר ידעת שהנך בדיוק היינו אלא מבחינת מחזור למטה, שהיא נהידת הספירות של אותה ספירה, נמשים כן. אשר חב"ד רגע דעות הספירה הם למעלה מהמטה. שלא נעל. ואתה נהידו אותה ספירה כבר נמצמי סלמת. וכאן ברור כל ההבחנות שיהיה בכל ספירה גם לשלישים שבו. מפרש אותה פעם. שבה יש לשמיליונים של כל ספירה של חב"ד רגע ספחת ימנך לא למשוך שהם גלגל תרניים נבחנים שניקים המסך. רק שלישתם שבו שמתני כבר מצום במסך. זה פשוט מאוד. הלאה. אמנם יש כאן הבחן בין הספירות בחגת והספירות בלהי. הפרטיים זאת אומרת. כי בנהי נמצא לי את התתאה לתת 6 מיליון שבהם. היינו גגלת לבד. הייצן שנגים אותה פעם, אז הוא גגלת לבד. תשובה. והוא מטעם שבית הספירות הנפרדים הנבחנים כולם בפרט נדעה שהם מלבישים שם נסתיים המסע של צטיקן קווים בשם התפארת שפה דברים דנקודים כמו הטעם שדבר שם ונמצאים כבר גם חגת דני אלו של מי של עולם הנקודים שהם גם כן למדתם המסע ויש רק אם פרק נדעים שניקים המסע הוא עושה חישוב ואומר שעולם הנקודים מלביש על נהידעה וגם צריך לפרש וגם שעולם הנקודים אנחנו לומדים יש גגלת בניים בקטר וגגלת בניים באבבים מסם 2/3 היו שמלביש על נהידעה הם תיק נהידעת בשלישני ליין אשר מה שתיק לשם אני לא מגם אצלם היינו ולאות היינו בולים הנקודים היה תיקן קווים רק בראשי מה שכרזד הנקודים לא היה תיקן קווים אם אני אגיד פשוט היו שנים מכנו אלה מנקודים נהי בדברים מכנו נהי אני אומר שהם מרבישים על נהי היות שהראש נקרא ראש לכן גם שיש לנו גגלתם עיניים אבל תוך זה אולי תיקן קווים לכן אני אומר שרק שיש לנו אולי אני חוזר בוילם הנקודים שנקרא נהי היה תיקן קווים בראש לא בתוך סוף נמצא מה זה שלישן ליין ראש מה זה 2 תוך סוף מה שאני בחגת אני לומד שנעתי תיקן קווים בראש ובתוך מה זה ראש טוב גגלת עליי הדבר אם אני אגיד גגלת עיניים נקרא ראש תוך בפועל יש שום גגלת עיניים בחגת מלמעלה מטבר עליי צמצם בית
אלא נלמדה בצבא, בראש תוך דחגת, באיזה חגת מדבר. אנו מדברים עכשיו מחגת דצילות, מחגת רחמת. שנו לומדים ששני שלישים דחגת דרחמפין עלו לראש דרחמפין. מעשה כמניעי עלו רק שליש אחד. אז זה נהי שייך לנהי דקודם. זה הגעתי משייך? ברור השאלה או לא? ברור השאלה? איזה קשר יש נהי דרחמפין לכל העולם הקודם? אם מדבר בתחתים, גם גל דעתי קורמת למטה מצב הדעת, על נהיד הנקודם. אבל מה בגלל דעתי? השלישי נלעים על ראש דנקודים, שהוא חושב את נסיס נלעים. אתם מה שאני אומר לו? משפט אחרון. איך הוא אומר שמחגת דרחמפין עלו שני שלישים לראש דרחמפין משם שם למעלה ממסה מספר ביניים גיגלת ביניים נמצא רק גיגלת ביניים למעלה ממסה לכן הם עלו מעשה כמנהי דרחמפין עלו רק שלישים לראש מדוע נהידרחמפין לקסים מפני שכנדם נהידרה כששום מרביש נהיד ונקודם ובנהי רק תקן קבלים על דגר ונקודם בנהידת לכן הוא חושב נהידת תפילות מפני שכנדם מנהידת שעל תקן קבלים רק בשתליים נמצא שיגלת בנעים דגר דנקודם הוא חושב כל הגר דנקודם נהי עצים לומר מפני שגנר שמרביש נהידת נמצא מה זה שלישן ליין לא גגלת בנעים מראש מה זה כשלישן ליין משם שמרביש שלישן ליין דנהידת וכי מה כתוב כאן? שגר דנקודם, היירם תיקן קבים, נקראים שלישני ליין, דנהידת. בכל המקומות, אני מדבר שלישני ליין, אני יכול לומר שאני מפני שכנרדם, לא היה תיקן קבים, רק שלישני ליין, דנהידת. וגם כן יכול להבין. עכשיו מדוע אני לא בחגת, מפני שכנרדם, מה פני שכנרדם בחגת דק? לא היה שום סנצון. ותסתכלי בפניהם. תגיד לו. הוא שואל, מדוע הוא אומר נהי דאצילות מקבל פני שכנרדם נהי דק היות שגר דנקודים אבישין אסיסלות דנהידת הלא עמדנו ולמצלות נקמה אז התקן כוון בשביל שנמצאים דנהידת נקיים מדוענו מחשב ולא למנקדים לא למצלות שני שני שלישים יש לשון אחר מה שאתה אמרת אז שאתה מבין מה שאתה שואל מדברים איתה נתחיל עוד פנים למעלה שאומר
כי הנה מפרק אמצעי דנץ לדריך, נכפלו ונעשו בגמילות שלם בזרם. מה אנו מדברים כאן? אנו מדברים, אתה שומע שמואל, אנו מדברים כאן מזרמפין, שהוא בעובר בין שלוש נקאימה, שאימה כוללת אימה תבונה, היות שזמן הוא עיבור, הם נטש מדרגה אחת, אז המדרגה התחתונה לא עולה בשם, אלא מדרגה עליונה נקרא כל השם בינה. וגם שזה בייס תבונה. בא ואומר לנו, הידה רחמתם. איזה קשר יש לנו הידה רחמתם אם אנחנו אומרים שהעיבור של זרע הוא בתבונה, ובשאלה תשובה. היו שהיה גימו שותפים בזרעפן דנו קודם, אריות הזיים מלאכים למדנו, הרשימת היו למדתם אותה בדעת דלת גימל ואף נקודה שעלו מן הידעת לאבא ואמא, היה שם גימו שותפים, גם כאן בצלות, גם צריך להיות נהידי כתר ויעלו לאבא ואמא. מי זה נהידי כתר בצלות? נהידי רחמתים. אז הוא מרד מבאר לנו איזה בחינות ורמפנו לקח מנהידי כתר שליק נהידי רחמתים. ברור יהודה. בא ואומר לנו שאין שום שורש לזרמפין למעלה מנהי דרחמפין. מדוע? אנו לא, כל השורש של זעזעים מלאכים היו ולמטה מטבע דקטר, נקנהי דקטר. לכן לא ידקת, נידו אחד, יש לו שורש. לא למעלה ממנו. ברור כה, הלאה. אלה זאת, כשמתחילים לדבר מה לקח לזרמפין. יש עוד נקודה. אם אנו אומרים נהי, זה איזה ספידה שיומה, לא יכול להיות מזה מוכן לזרמפין. זה ספידה שיומה. עוד נקודה. אם אנו אומרים למעלה מנהי, אין לו שורש לזרמפין. ומנהי, אי אפשר לדקור הנהי. מה זה הנהי? איזה שיומה, תכניס דוימם, דם, דוימם, נפש. מאיפה יש לזרמפין רוח? יניקה. בפחד גדלות, מאיפה יכול לקבל מעריכמפין מהשורש שלו. ברור השאלה, תשובה. בשביל איזה סיבה למדנו שתקף בתחילת העיבור נפסק דם וסת של האישה מהיסוד שלה ועולה למעלה במקום מדדים שלה כדי לטפח לחלה. עוד הפעם, 9 מילים, לא יותר. עיבור, עולים דם, שהוא מיסוד של פנית נהי, ולמעלה ונעשה חלב, כמה בגשמיות. משהו שברוחניות זה אומרים, ששליש נלעים ונהי, עולים לחגה, ומילא מה שהיה דם נהי, דומם, עולה לחגת נעשה רוח, ורוח נקרא חלב, לבן חסד.
ברור או לא? וממילא שהרבן כבר יכול לקבל רוח חלב, מאיפה? ולמעלה מחגת. אבל למדנו מקודם, כל השור של זה רבן רק בנהי, אז יכול לקבל מחגת, תשובה. הוא מקבל מנהי שאלו. ברור? אני יעלו לחגת. ומאיפה מקבל גדלות? גם כמו אותו נהי. ומה ההבדל? הוא אומר. כמו בגשמיות אנו רואים שהם לוקחת את התינוק, מניק אותו ואחר כך מחזיר למקומו, זה בולי ויורד. מה השני? בגדלות הוא עולה מלבוש תניקים ואלו, במקומם. אני מסים בחגת, איך נלמוד את זה? קודם כל מה אנחנו מבינים? שאין יניקה ואין גדלות, יורת למעלה מני לא יכול לקבל, אבל הנה כעסי לסיומה תשובה, אני שכשלהם דני עלו לחגה, ברות כה. מה אני שואל? מדוע דווקא שלישים לנו עלו? ובשביל מה עלו? שיהיה לשתי שלישים, שישאל מה תשליש אחת. ברור השאלה שלו או לא? שאלה פשוטה מאוד מאוד. בא ואומר לנו שעלה בכלל יש לדבר כמה עניינים. אחת, אם אנו אומרים איפה איבור באבא ואמא, איפה עומדים אבא ואמא? בחגת דרך חמפין. הוא מבנהי ולביבי בחגת איזה קשר יש. ואתה שאלה לא. אנו אומרים שזה רמפין וכיח מנהי דרך חמפין. ואיבו שלו איפה הוא? באבא ואמא. אבא ואמא עומדים בחגת דרך חמפין. הם בנהים לחגת. איזה חיבור יש להם. אז היא אומר היא עולם לחגת. זה כבר לא עניין מה שמדברים, עניין אחר לגמרי. גם זה אותו לשון, ועניין אחר לגמרי. מה ההבדל? ואתה שאלה לו, מה ההבדל בין שמכל אני עלו לחגת, בין שמרק שלישים עלו לחגת. עוד הפעם אני חוזר. כאן אנו לומדים ששליש נלאים עולים לחגת ונעשה חלב. אני שואל כשעלו למדנו נהי דרך הפועל וחגת דרך חמפין. כל אני עלו. זה רק שליש נלאים. תשובה. היות שעיבוד שכלית בחגת באבא ואמא, לכן היא צריכים לעבוד. זה מחגת. אבל זה לא עיקר התשובה. עיקר התשובה הוא היות שזה רק נמצא הכלים בהוראות ולצוצים בביאה, דבוקים בביאה כן, אז נמצאים במקום אחד עם שלישן תתאים דנהי דאק, עם ביישן תתאים דני דתיק, אתם זוכרים זה? שני שלישן תתאים דני דתיק נמצאים בביאה, השלי שלישן תתאים דני דתיק עולים ומעלים אותם, את מי? את מציצלי כלים של זון, הנמצאים בביאה, והם עולים לשלישין אמצעים דנהי דתיק, הנמצאים דנהי דרך חמפין. אם יש עלי כולם עולים, השלישין אמצעים דנהי דתיק, עם נהי דרך חמפין, עולים לשלישין גלעים דנהי דתיק, במקום חגת דרך חמפין. ואז עולים שלישין גלעים דנהי דתיק,
עם חגת דרך חמפים, לחגת דתי ולחגת דרך חמפים, לגר דרך חמפים. וזה לא. נמצא שלישן איליים דני דתית, שלהם מבישם חגת דרך חמפים, שחגת דרך חמפים מבישם אבא ואמא, עומדם עכשיו בחגת דתית בגר דרך חמפים. מה הרווח? אם אנו אומרים, האלו של זירת מתבונה, וקטן אין מוליד, ומבחינת הכבוד, מבחינת בן דמה, אין לי יסוד, שולדת בין אין לחוכמה, ובחישרון. איך יכול להוליד? מוחית על יד אבבים לגר דרך חמפים, שיהיה מחוכמה, אשר יש יסוד חוכמה, נעשה יסוד באבבים מבחינת אחת, לכן יוצא, שליאת נהי לחגת לגר דרך חמפים, אילו כל קשר מה שלמתם כאן. כאן אני לומדים שמפנת ני נעשה פנת חגת. מה זה? כאן אני לומדים אותו דבר בצורה אחרת. אני לומדים חייב שבית שלישן אליין דחגת עלו ונעשה חב"ד. שמה אני צריך חגת שעלו? אני צריך עכשיו שיהיה חוכמה למי ליסוד. אז האברים צריכים לקבל גר דחוכמה, אז הם צריכים לעלות לגר דרך חמפים. חגת דרך חמפים צריכים לעלות. תשובה. יש כלל ששילם המדרגות לא נשתנה לעולם. אם עבדים הם מלבישים חגת דרך חמפים, אף פעם לא ילבישים גר דרך חמפים. אם כן אתה אומר שכן מלבישים גר דרך חמפים? תשובה. וקודם עלו חגת דרך חמפים לגר דרך חמפים, ואחר כך חגת דרך חמפים לומדים, ואולים עבדים גם בייתם חגת דרך חמפים לגר דרך חמפים. ברור? נשאלת השאלה. איך אנו אומרים חגת דרך חמפים לקבל אור דחב"ד? אור דחב"ד? ויש כלל בגדלות לא נתושבי כלים. מה אם יש כלים לחגת דרך חמפים? שיחלקב לא דחב"ד, אין מכלים רק חגת נהי. אנו לומדים בגדלות, בגשנו לא נתושבי כלים לילד. ואיך אומרים כאן חגת דרך חמפים, שואלים לראש דרך חמפים, יש לנו חב"ד? מה יש לנו כלים לקבל עוד החב"ד? זו השאלה. על זה אני לומדים עכשיו. שבי שלישן דחגת עולים ונעשים לחב"ד, נשאר לנו ששנתיים דחגת שלא עלו, עולים שלישן ליין דנהי ומצחבים לשנתיים דחגת שנשארו יש פעמיים חגת. נשאר למטה שני שלישן, נמצא וקודם שהיה לנו חגת גימוש שלישן ונהי גימוש שלישן ביד שישה שלישים שנתחלקו שני פעמים שלוש ופעמים שלוש פעמים שתיים. פרשמילים, מבינים מה שנאמר? עכשיו. מדוע מקודם היה כך בית פעמים שלוש, מה שיש לנו כמעט פעמים שתיים? מדוע לכתחילה לא היה כך? אז הוא אומר בחלק י"ב, הוא אומר כך. מדוע בחגת דרך חמפים אין רק חגת נהי, לומדים? צמצמת.
מה זה צמצם בית? בני יוצא לחוץ. בני ודו יוצא לחוץ. נמצאים חגת נהי. עכשיו בני יוצא לחוץ, כיוון הבני ודו יוצא לחוץ. פרש הדבר קטנו. מה זה קטנו? צמצם בית. נמצא אני מדבר מגוף דרכם חגת נהי, יצאו גגלת בנאי, פשוט גגלת בנאי. ואנו אומרים, אין בו שלי ויש הספירות. אז אני צריך לומר גם בגוף דרכם יש את הספירות. בחב"ד יש שליש גגלת בנאים, ובחגש שליש גגלת בנאים, ובנהי שליש גגלת בנאים. ברור? עוד הפעם, נמצא שבגוף דרכם שיש לו את הספירות, אין בכל ספירה יותר משני שליש גגלת בנאים. ברור זה? עכשיו, אם אנחנו אומרים גגלת בנאים, אין יותר מאורות חגת נהי. נמצאות החגת מתלבש איפה? בקיים דחב"ד. כן? וורד נהי בקיים דחגת. ונהי נשאר ריקם. כך צריך להיות. לא מדמה אחרת. מהפרש אחר. יש כלל שכל מדרגה יוצא צריך להיות בה גימושלישים, כמו שהיה לפני צמצם בית. היינו, ספירה שלהם חב"ד חגת נידי ספירה. עכשיו שבאו דחגת לקיים דחב"ד, מה אמרת שם? רק חגת גלגלת בנאים, חסר שליש. אז הוא לוקח שליש מחגת. איך זה היה הוא לא אומר. נמצא שכבר יש לקיים דחב"ד גימושלישים. שתי שליש משל עצמו ואחת מחגת. וזה אומר שם עוד דחגת. נמצא מה שאנו אומרים אור דחגת וקיים דחב"ד, זה רק שני קיים דחב"ד ושליש אחת בחגת. והארכן שבא אור דנהי וקיים דחגת, כמה שליש מה יש שם? אחת. אז עולים שתי שלישים ומתחברים דנהי. אז יש כבר עכשיו שתי פעמים שלוש. מדוע נציב גימושלישים לכל אות, כמו שהיה לפני, כך לומדים בה גדלות, כמו שאנחנו לומדים עכשיו. אז זה גדלות. נעשה זה בקפשט, שעליון משלים נהי לתחתו. נמצא שם. שחגת שמקבלים את זה בקפשט עוד דחב"ד, עם שליש מתתאים מזה בקפשט, כמה שליש מקבלים, כמה שלישים עולים מקבלים עוד דחב"ד, רק שני שלישים. מדוע? רק שני שלישים יש שם מקיים דחב"ד. שלישים איפה הוא? מקיים דחגת. אז אני מבין טוב מאוד, שרק בי שליש מתחגת, שהיה להם עוד דחגת, מקבלים עוד דחב"ד, ושישתת מקבלים זה בקפשט מיליון. עכשיו. שאני אומר עוד דחגת בקיים דחגת, נשאלנו כאלה חסר חגת, וגם שליש נלאים דנהי, שמה שמוע נהי, איזה כאלה זה? כאלה דחגת. ומקבל עשרות דחגת. אז אני מבין טוב מאוד מדוע שליש אחת עולה, שזה כאלה דחגת. הכל לא עונה. בשליש אמצע שחסר, משלמי, שליש ניתן חסר. בכאלה אמצעים, נותן לי, מזה לקפשט. זה נקרא חבד עליון. אני חבד ירידה, אין לי משהו מאחר. יש עוד פשט. ומה נשאר למטה? שני כאלה, מדוע שני להיות אליהם ולכתחילה. ואלה ממשים את זה. עד כאן ברור לא. כאן,
ומת דבר אחר לגמרי. מה אומר לנו כאן? היות שחגת אנו לא מתגלת בניים, הם למעלה מהמצח, לכן הם עלו בראש דרך. כפי שלנו, מה שיכול עליו לגעת החמפין, שכיסנו תתאר. משישני ליים, מני אולי רק שישני ליים. מדוע? אז זה נראים בפנים, בטעם הדבר. בטעם הדבר מדוע בחגת אולי שני שלישים. נעשה לך בעד. ובני לחגת אולי רק שליש אחת, אומר, כבית עליית היצוא בנעים, שנקרא צמצם בית, שהמון כללה בכל ספירה, ונעת ראשון לפניקר סבור כנודע, אין עד נתחלקה גם כל ספירה לגמש תשבות עושה. כמו שאני לומד באופן כללי שיש 10 ספירות, חגלת ועניים משאר במדרגה, אחת לבעם במדרגה, אני לומד זה בכל ספירה כבאופן פרטי. שני שליש נשאר במדרגה, ואחת יוצא לבעם במדרגה. זה פשוט. מאיפה זה בא? כי כל ספיר כבילים 10 ספירות. אם כן נבחן, גם כן, כמו שלמדנו באופן כללי, באופן פרטי, שאלה הייתה לפנת עיניים שבעת ספירותיהם, בפרט, בכל ספירה הפרטית שבעת ספירות. והוא זה יהודה. והוא יוצא אחר מכניס למדרגה שכל ספירה. כלומר, מפנת הייתה מפנת המסדות המדרגה למטה. וכבר ידעת שהיא נחה בדיוק, היינו אלה מפנת החסה למטה. שנהיד ספירות של אותה ספירה הפרטית. נמצאים כן, אשר חבת חגז גלת ועניים באותה ספירה, הם למד ממש לדעת את השבנה שם. ואתה נידו אותה ספירה, כבר נמצא משך למטה. מכאן ברור, כל ההבחנות שיש בכל ספירה, על גם השלישים שבו. איך? שביש מיליונים של כל ספירה, שמגלת ועניים חבת חגז הפרטים, אחרים שם, שם למעלה מהמסך, נבחן משליקים מהמסך. והשליש תחתי שבו, שתן קראי, כבר יצא לבעל המדרגה כמה צמצם במסך. אומרים יש כאן החל, ונעשי דרך הגעת לסיוד הנהי. כי בנהי נמצא לי סייטתאה, לתת 6 מיליון שבהם. מה פתאום? אם אנו לומדים מה זה 2/3 גולגלת ועניים, חבת הגעת, מדוע בנהי נעתי צמצים אימאו, אין שום רק שליש אחד. ויש למה שאלה, מה הוא אומר כאן? תשובה, הוא מתאר, שבאיזה סוג נקודים הנבחנים כולם בפרץ נהידק, נסתיים ממש לשון בשימת תפארת של מי? של נהידק, שפדע בבימת הנקודים, מטעם שנדבר שם. מה למדנו שם? אנו למדנו, שואלים הנקודים יצא בגלת ועניים, וראש שראלו נקרא כתר, סליחה, ראש הבן נקרא כתר, וראש הגימו נקרא בבימה, ושני מרבישים מטבע למצב בנהידק, ותקני שם, תקני קרבים בנהידק, היות ששני רשים האלה, מרבישים על שלישים להם בנהידק. הם כשלעצמם יסנגלת בעיניים. היות שהם מרבישים רק על שלישים להם בנהידק,
זה אני אומר שכל פנים מקבל פנים שכנגדו. אחרי שאני מדבר נהידה רחמפן, כמו שנהיד דעת ליד ששיליים תקן קבל, גם נהידה רחמפן, גם כן יש לו, אז תקן קבל ששיליים. אבל באחת זה גגלת בנאי, אין כאן תמצם שליש, גימל. פרועת כל, אז זה נשאלת שאלה. מדוע חגת אנחנו אומרים שכנגדו? למעלה מטבח חגת בכלל היה צמצם בית. את אפשלום השם שלה היה צמצם בית. אין לנו להגיד שנייש נשיש אחד, אין שם עמוסה בכלל. לכן לומדים הם של עצמם שיש בגגלת בנאים. מה שהגשני מדבר מנהי, כבר יש פה נשאינית אל מנהי דעת, כשם מה תקן קרן רק בשישנה לעין, נמצא כבר שליטה של המסך על הגת נהי, ישנה שישנה. אכן ידור חמפן רלו, רק שישנה לעין. ברור לא ברור. מהגת הימה לדבר אין שום תקן קרן. לכן פני שכנגד בכלל. אין שום פני שכנגד. אז לא צריך היה בכלל להיות צמצום שם, גם בשלישת התאים. יש קושיה. אבל קודם כך אתה מבין, אין פני שכנגד אתה מבין. אני יכול לדעת אותה פרט. בנהי הוא אומר שיש פני שכנגדו מנהי דעת שהייתי מקבלים בשלישין לעין דנהי דעת ושלין קטן כבר יש שליטה של צמצם בית. מבינים או לא? אילי זאת פני שכנגד רק נהי דרך חמפ מהשלישין לעין יכול להיות עלייה למעלה ממסה. מה שנקים בהגת אני פני שכנגדו בהגת דרך חמפ דעת שיעשה שליטה של צמצם בית. לא יגיד שיש שליטה בהגת דעת. יש שליטה כזאת שמה? אז אני יכול אומר שליטה שם? לכן אני לא אומר מבחינת עצמו שיש לה צמצם בית. מכן מה יש להגת דרך חמפ מצמצם בית גגלת בנאים? לכן אני אומר שליטתו רק מצמצמים. מה שנקי בני אני אומר, שצמצם גם כמצמצמים, מכוח מי? מכוח מי דעת. על דרך חמפן מקבלים מחגת דעת. יש שם שליטה שצמצם בית כן או לא? בכלל. רק איזה שליטה יש מה שיש לגגלת בנאים של עצמם? צמצם בית דרך חמפן לא? דרך חמפן מה היה? דרך חמפן מה היה, אבל בבחינה שכנגדו, אין? שליטה של הגת דעת על הגת דרך חמפן, של צמצם בית. לא, מכיוון שלא היה צמצום בית. יש שליטה, יש שליטה. מה אתה מבחינה שכנגדו? יש שליטה, מה אתה רוצה? אני שואל, אם יש איזה שליטה שלמה, של צמצם בית מעט על הגת דרך חמפן, יש שליטה? בסדר. עכשיו אני מדבר הגת דרך חמפן. הם מצמצם כן או לא? עד כמה הם מצמצם גגלת בנאים? ומה חסר להם? אחד. ברור לא. כן או לא? עכשיו, אני רוצה לומר שגם בנהי דרך חמפן, גם יש גגלת בנאים שהם שני שלישים. אומר לא. היו בנהי דעת יש שליטה שרק השישני ליין הם מאירים למעלה ממסך, למדנו. אבל שיש נמצאים בנהי דעת כבר מצמצמים מתנחמת ולמה נקודים, השליטה הזאת שולטת על נהי דרך חמפן. מובנים אלו. לבנת בטח. שואל, מדוע בהגת דרך חמפן עולים שני שלישים לחבר דרך חמפן? ושלישים בנהי עולים רק שלישים לחגת דרך חמפן. מה ההבדל? הלא גגלת בנאים מהם שתי שלישים תשובה. בהגת דרך חמפן
שיש שלישים שהם נקיים למעלה ממסע גלת ונעים, אז עלו לגלת רחב. מכן, הייתי צריך לומר שגלת ונעים זה שני שלישים יעלו לחגת, אמרו לו, היות בנהי דאק, פני שכנדו, הכל הנהים, שום יש שליטה, בשלישי נלעים, דנהי דאק קיבלו תיקון, כבין, מגרד נקודים, אבל שליש נמצאים דנהי דאק, מצומצמים, היו שזה כבר למטה מגרד נקודים, לכן השליטה של צמצם בית, השולט דנהי דאק, מכוח זד נקודים, שולטת על נהי דאחם, השליש נמצאים שהם מצומצמים. ברור או לא? יש שאלה על זה, אתה רבי רוצה לשמוע. על זה, לא על זה. לא זה לא מעניין אותי. שאלה לחגת. עזוב אותי. ברור או לא ברור? עכשיו. זה כבר תארת לחגת. שאלה ששאלנו בחינה שכנגדו על החגת. ניצוב בחינה שכנגדו. יש שליטה. מה שהרב שאל את שאלה על החגת. איזה שאלה הרב שאל? תמצא מה התשובה? שכמה חגת דעת, הישום שמצמצם שישלוט. אז לא צריך להיות שמשום זה. אחת שואל קודם שאלה. מדוע אני לא לקח מאצילות? שנת צמצם גם בשלישי אליי. אמצעים גנידת. נשאל את זה מקודם. כן. אם אני אומר שיש לי את המועלים הנקודים, לא למדנו בועלים הצלנת תקן קבלים בשש אמצעים, מדוע הולך לנקודים? אנחנו מצילים, אנחנו מדברים בצלות. והשאלה שלך? תשובה. מבחינת הכלים, אנו מיישם לנקודים. מבחינת תוארות, אנו מיישם לצלות. זה לימד אחר כך. כל מבחינת תירוס במילים, אותה. הנקודים של באום, שהשמיים תקן קווים רק שנמצאים ממילא יש שליטה, אבל לגבי אורס אנחנו נדבר כך וזה רמפין, לא משלי שלישי, זה אחר כך. אבל צריך להתחיל, דב למזייר, אותה פעם זה רמת לדי תבין. אני חוזר עכשיו מה שאנחנו מדברים, אותה פעם, כדי שיהיה לנו קשר. קודם כל צריכים לדעת ממה אנו מדברים. שליש מה הוא רוצים כאן. כאן מדובר עיבור של זרעותים באימה. בסדר? ומדן השד הוא עדי השבירה חזת צמצם בית למקומו אחר דל נופלו גגלת וניים בתחתו ושמזה בזמן שאלים מעלת החב שלו עולים גם כגגלת וניים בתחתו וזה יוצא זמן שיסות שהוא העליון של זרמפין שאלת החב שלו אלה גם כן את הגלת בניים של זרמפין ותיקן אותו שזה נקראו בה זרמפין ביסור סרט תפילה ארבע אנחנו כאן לרמפין תשובה כמו שבועלים הנקודים איך יצאו הזין הלכים היו שם גימושית אפים היו רשימות שלמדתם את אבא דקט לדעת עלו לי אבא ואמא
וזה יוצא זין מלאכים, וכך נשברו, לזהות גם בו למצלות, צריך גם כן להיות גמושית אחר. היינו, למדתם מטבע דקטת הצלות, שקטת הצניק הריחמתים ביאבבים. לכן, הרב מתחיל לתת לנו את השורשים, מה שזרענט מקבל ממקטע באצילות. בא ואומר לנו, העיבור הוא בישות, ויש כלל לצורך עיבור זרענטים, נעשה אבבים בישות מדרג אחד. מדוע? הוא לומדים להפך. אם אבבים בישות הם כל אחד בני דמה, מדוע נתחלקו לשתיים? התשובה הוא, יש איזה שניצורה, אז השניצור מחלק את המדרגה לשתיים. והיות שהאבבים בישות הם קיימים בני דמה, וזאדה בני צפירי חוכמה, והיות שכאן לומדים בו למצילות שמצום בית של בני יועץ המרוי דרך אין לחוכמה, נמצא שיזאדה בינה הנאישות אין חוכם בחיסרון, מה שנגרד בין אין מרגשת את החיסרון, היא בבחינת תחובת חסד, לכן השניצור מחלקת לתיסות ויאבבים לשתיים. אבל לצורך עיבור זרענטים צריכים להיות אחת. מדוע? יש כלל קטן אין מוליד, כן היסוד שאין חוכמה שזה הבחינה שלהם, יכולים להוליד את זאת. לכן הם מוכלים קודם ריבוסי בקפסק, שהאבבים יעלו לגרד הרחמפים בצמצם בית לשעתו, אז יש להם חוכמה לאבבים, כבר נותן חוכמה ליסוד, כבר יסוד גדולים, אבל כשיש לו חוכמה, מי שיכל לקוטל בעיקר לזה. אז האבבים יסוד נעשה מדרג אחד, ומה שמדרג אחד, מדרג תחתון הנועל בשם, וזה מעטון ממדרג עליונה, נוחים אבבים מרקות כזה. ואז אני יודע שצריכים בסרנטים, אבל מיסוד נעשה מדרג אחד, וגרדר החמפ באבבים עומדים מכם גרדר החמפ ומקבל חוכמה. לפי הכלל של המדרגות, אני משתנה לעולם, ואבבים שיוצא שמלבישים לך גרדריך, אייכם יכולים להלביש גרדריך, אז שוב הוא, הגרדר חמפ מולים מקודם לגרדר חמפים, ומילא עולים אבבים מהמלבישים לך גרדריך, גם כלגרדר חמפים. זאת אומרת שהגרדר חמפ מקבלים עוד החב"ד, אז הם משפיעים מאוד החב"ד לאבבים העומדים בגרדר החמפים. אז יש עוד שאלה, יש כלל שבגדלות לא נתוספי כלים, אלא הכלים שהאלה מקודם מתגדלים באורכי בעיבור, וכן איפה יש כלים לחגת שיף לקבל עוד החב"ד. אז בא ואומר לנו הרב, זה שאנחנו אומרים
שהגד ורחמת מעלו לגר, לא כל הגד עלו, רק 2/3 להם הגד עלו. הגד ורחמת. ונשאר לנו שלישת התאים דקרים שאלה מאוד הגד שהם לא יעלו, אז עולים שלישת להם דנהי דרחמתן ומתחברים לשיטת התאים דהגד שנשארו, אז זה נקרא חגד, ונשאר לנו בנהי 2/3 מהיושבים מלאים עלול לחגד. מוסיף הנקודה, השליש מלאים בנהי דרחמתן שעלול לחגד, יסוד אישה תגבת איבו נפסיקה מהבטן שלה ולרמלה להתמודד מנעשה לחלה הכוונה על 2/3 שלהם בנשאר. ואחר כך הוא שואל מה החשבון שמניע לו 2/3 יסוד נשאר רק תשמחה כי החשבון בסדר 2/2/2 יש השלישי נותן תמת אלה זיבק הפסק ואלה נותן לחדשים בתחת אמרות שלטעם מדוע דווקא ככה הסדר שיש סדר אחר אז זה אומר כך שומעים עלייה מה שלמעלה ממסר יכול לעלות למעלה מדרגיות הגדולה מה שמצמצום קשה לעלות ולזאת אנחנו מדברים כאן בצמצום והגל דרמה יותר והגל של הנאיים וששתתנו לבעל מדרגה למטה המסע אז מבין טוב מאוד מדוע עלו רק 2/3 שהם למעלה ממש. וזה שואל